and a 1 and a 2 and a 1, 2, 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. To you. Come on. Bye-bye. Bye. מלכה, מה קורה גיסנו? דבר ראשון, אני מתגעגע לך רצח, רואה את התמונות, מפוצץ מקנאה, התחלפו קצת הדברים, עכשיו אני לומד פסיכומטרי ואתה מטייל, ואין מה לעשות. שעד 120, תהנה, תשתולל, בחורות, כדורגל, חופים, קרנבלים, למה לא? אל תשכח מאיפה באת, תתקשר מדי פעם, וזהו, מתגעגעים פה בארץ, תמשיך ליהנות. מלכה, יא אח, המון מזל טוב. אני ראיתי תמונה שלך עם מסי, אני מקנא בך רצח, אחי, תעשה חיים, תהנה, תטייל, תתפרק, תחזור ברכב, שיהיה המון מזל. מה קורה, מטה? מזל טוב, עכשיו בדיוק נפח, אני עומד לטוס להגן על איזה ספינה ליד איי שייסל. בסדר, אחי. מאחל לך המון. מאחל לך המון מזל טוב. 605. סך הכל דרך להתחיל את השנה. ונגעגע אליך כבר. מקווה אולי תקפוץ לטומארו לעמדה. הכרטיסים כבר מוכנים לקנייה. כבר עליך. מזל טוב. מלכה, וואו, אני שומע פה, אנחנו פשוט באמצע מטווח. אז מלכה, לנו אין מטווח פה ברקע לכבוד היום הולדת שלך, אבל רצינו להגיד לך המון מזל טוב אחי, שאנחנו אוהבים אותך. נמשיך לעשות חיים בדרום אמריקה, תהנה. ולקויק יש פה ולי משפט של בן אדם דגול שאנחנו רוצים להקדיש לך, שנתן לי. שיש שמש בחוץ. אל תשכח לשים כובע. אהלן מלכה, מה קורה? פה בארץ ישראל. מאחלים לך מזל טוב, אני יודע שאתה בטח תשלח לכמה אנשים תמונות של גייז כזה, שאתה שוכב על החוף ואומר מזל טוב וזה חרוט בחול. אז נתנו לך גם פה, גם כן של גייז רצח. מזל טוב מלכה! אהלן מלכה, אנחנו פה ברחבי תל אביב. אחי, אנחנו לא בים, אבל רצינו גם לצאת קצת גייז לכבודך. מזל טוב מלכה! טוב, אני מקווה שרואים משהו. באותה נימה של אנטס וליפמן, שזה קוליק וליפמן היה, אני לא זוכר. אז אני מאחל לך מזל טוב מסיישל מתן, והכתובת המסורתית, אני לא יודע אם רואים את זה או לא. הנה רואים. סיישל, כן, סיישל. שים לב. בחורות אין פה. אז אני לא יכול לבקש ממישהי, הנה פה. אני לא יודע אם זה בחורה או לא. אני לא יכול לבקש ממישהי שתגיד לך מזל טוב מלכה ותיצור חנשיקה. אז מזל טוב מלכה. עד 120! אוהבת אותך המון! נשיקות! מלכה, יא מלך! נבי מחכה לך שתבוא לארץ! מזל טוב! מלכה, דבר ראשון, המון מזל טוב. אוהב אותך מלא, המון, מה שאתה רוצה. מקווה שאתה עושה חיים שם ביבשת המדהימה הזאת. תמשיך כמובן לעשות חיים, וזהו, מכאן, מאנגולה, אני מוסר לך המון מזל טוב. שיהיה לך אחלה יום, אוהב אותך המון, להתראות.
מלכה, רציתי להגיד לך, אחי, שאני אוהב אותך. עשה לי תמשיך לזיין ולסוף. יש לך מולדת מדהימה. אל תפסיק להיות מלכה. תפסיק לחפור בוואטסאפ. חבורה לא קיימת כבר, אבל אתה עדיין עם אלה. ביי אהובי, שמור, שתם. אוהב אותך, שיהיה המון מזל טוב עד 120, שתצליח כמו עכשיו, שתמשיך להיות הילד הכי כיף בעולם, שאני אוהב את העולם, אחל מלא. אני מת כבר לבוא אליך אוטוטו אחי, אני מגיע ונעשה חיים ונאום באוויר. ויאללה מותק, שיהיה המון מזל טוב, אוהב אותך. עכשיו חבושה, תראה מי פה חבושה. מה זה אחי, מזל טוב, אוהב אותך, מתגעגע אליך, מקווה שאתה עושה חיים אחי, תהנה אני לא אבוא אליך אולי, אבל נפגש מתישהו. הנה, יש עוד הפתעה קטנה. עדי, תגיד מזל טוב. מזל טוב, מלכה המלך! עדי הנהג! אוהבים אותך, יאללה. גם מלכה. יאללה, בן 24, הילד שלי גדל. לך המון מזל טוב, אחי היקר. תהנה, תעשה חיים, מאחל לך באמת כל מה שאפשר לאחל. לך חיים טובים, הרבה אושר. המון מזל טוב, הרבה אהבה, הרבה חברים מסביב, ואל תשתנה אחי, למה אתה באמת בן אדם מדהים, כל בחינה שהיא. אוהב אותך מאוד אחי, ויאללה, מספיק עם החפירות, לך תעשה חיים, ביי. טוב, מה נגיד? הבן אדם בחול, עושה חיים, כל היום נותן בבחורות, ואנחנו פה עובדים קשה, כל היום עייפים, כל היום עצובים. על המזל שיש לך יום הולדת, אחרת לא הייתי שמח בשבילך אפילו. גבר, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אוהב אותך המון ומתגעגע אליך. הלוואי ונתראה כבר בקרוב, יאללה. אין לי מי לצאת. טוב, מלכה היקר, חבר אמת שכמותך. רציתי לאחל לך המון מזל טוב, ועד 120, הרבה אושר, בריאות והצלחה. אתה חסר לנו פה, כולנו מתגעגעים אליך. מקווה שאתה עושה חיים כמו שצריך ומככב עד חודש מאי שאני בעזרת השם אגיע אליך לתפוס לך את הבמה, אבל עד אז באמת תמשיך לעשות חיים ותהנה ותחווה ותטעם ותנסה הכל, כי באמת זה שלב בחיים שצריך לעשות את הדברים האלה, להבין קצת מי אתה ומה אתה, ומקווה באמת שתעשה חיים ותהנה, והכי חשוב שתשמור על עצמך, ויאללה אחי, תתפרע ביום הולדת הזה ותעוף על עצמך. ביי אחי, אוהב אותך. לא, יא גבר, מזל טוב ליום הולדתך 24. אני מאחל לך הרבה בריאות, הצלחה, אושר, כל מה שאני יכול לאחל לעצמי אני מאחל לך. תמשיך לעוף על הטיול שלך, תהנה, תנצא כל רגע, תמשיך לשלוח לנו תמונות וחוויות מדהימות. מתגעגעים אליך, אוהבים אותך, מחכים שתחזור כבר לארץ לעשות איתך פה חיים. אוהב אותך, יא אח. שיהיה הרבה מזל טוב, אוהב אותך אחי, שיהיה הרבה אושר, שמחה, בריאות, אהבה, הצלחה, שתמשיך להיות חבר טוב כמו שאתה. כולנו מתגעגעים עליך, בכל העולם, מהארץ, מניו יורק, בכל מקום. מקווה לראות אותך בקרוב, תעשה חיים, תשמור על עצמך, וזהו, שנאחל לך בכל טוב. זה הזמן שלנו לאחל את הברכה של משפחת מזרחי, אז תהיה מוכן. 3, 4 היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למלכה. מלכה לך רצינו לאחל, גבוה. מלכה לך רצינו לאחל המון שנים טובות, שתהנה ותשתולל. מלכה אחי אותך אוהבים, מלכה אחי, מלכה אחי אותך אוהבים. מזל טוב לך מכל המזרחים, היום יום הולדת, היום יום הולדת למלכה. מלכה אוהבים אותך, שיהיה המון מזל טוב. במחירים על מסגד גילה
חבר'ה, סרטון למלכה, מזל טוב! יא זין! תגיד לו שוב! יא זין, תתחיל לענות, יא זין! מלכה, אתה לא נהיה זין! מלכה, מה קורה כפרה? מזל טוב. מה, אני חייב להראות לך משהו? מאז שהלכת, החבר'ה שלך עדיין ככה. תסתכל. מה כיסא שם, אמיתי? בוא. תגיד לסעדון שלא צריך בסוף. תוריד את המס. קובי! מה אתה מצלם? מה זה? אל צלם. לא מצלמים אותם. תוריד את המס. סתם, לא באמת. כאילו קצת, אבל לא באמת. סתם, מתן, מהצוות, רצינו לאחל לך המון מזל טוב, שתזכה לעוד הרבה שנים של כיף, שתהנה לך בדרום אמריקה. אנחנו פה בינתיים עושים את העבודה כמו שאתה רואה, לא מאכזבים, ואולי קצת, סתם, נותנים וזה, כולם פה עדיין הצוות ביחד, הגרעין, מי שנשאר, מתגעגעים אליך, מחכים שתחזור, ושיהיה הרבה מזל טוב, אוהבים אותך. ביי, מזל טוב. מתן, אנחנו כאן בבעלת רחוקה, עושים בדיוק מה שאתה עושה הפוך, מאחלים לך המון מזל טוב, תהיה לך אחלה יום הולדת, המולדת הכי טובה שכנראה תהיה לך בעולם. היום מתגעגעים אליך הרבה, בסוף עושה חיים, רק תשמור על קשר, וזהו, נעדכן לך מה הולך, אתה יודע. יאללה אחי, שיהיה בכיף. תן בראש. טוב מלכה, אני מקווה שאהבת את ההפתעה שעשיתי לך. אז ככה, שיהיה לך הרבה מזל טוב אחי. אני אוהב אותך, מתגעגע לך המון. תמשיך ליהנות מהטיול, תחגוג את היום הולדת כמו שרק אתה יודע. תהיה סמרטוט, או סמרטי כמו שאנחנו קוראים לזה. תעשה הרבה חיים, תשתה המון. והכי חשוב, תשמור על עצמך. מחכה לך פה שתחזור, שנוכל אנחנו גם קצת ליהנות. אוהב אותך, תשמור על קשר, תעלה תמונות. ביי. מתן יקר ברוך שלנו, מזל טוב ליום ההולדת 24 שלך. קיבלנו תלונה ממסעדה שגב שמתלוננים שהשנה אנחנו לא באים, ובאמת זה יום ההולדת הראשון שאנחנו עושים בנפרד, וכשאתה לא איתנו פיזית, למרות שאתה איתנו כל הזמן, ואנחנו רוצים לברך אותך. למרות שאתה לא איתנו, כיף לנו, ממש כיף גדול שאתה עושה חיים ונהנה. כן, טרונצ'ילה שלנו, הילד הכי מדהים בעולם. רוצה לברך אותך על יום ההולדת, שאלוהים ייתן לך את כל מה שתבקש ועוד תוספת מאיתנו. אתה חסר לנו מאוד, אך כפי שאבא אמר, אנחנו מאושרים שכיף לך ושאתה נהנה, ובהזדמנות זו גם להגיד לאלוהים תודה רבה שחנן אותי בילד כמוך, מדהים, רציני, אחראי, ילד אהוב, ילד אוהב, ילד שהוא ברכה לכל הורה והורה. אז אנחנו רוצים להגיד לך שאנחנו מתים עליך, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך ברמות קשות, ומאחלים לך את הכל. חיים שלנו. אז תזכור שאת יום ההולדת באמת אנחנו נחגוג כשנהיה ביחד בבונוס איירס, ונעשה חיים משוגעים, ועד אז תמשיך ליהנות ותמשיך לעשות חיים ונמשיך להיות בקשר. נשיקות חמוד. ושדרום אמריקה ייכנסו ללחץ, כי אנחנו מגיעים כולנו לקרוע את העיר. ביי נשמה, נשיקות אהוב. היי מתן, רצינו לאחל לך מזל טוב. גם איתמר. ואיתמר התעקש להיות זה שמברך, אז קבל את הברכה של כולנו ממנו. המון מזל טוב, ועד 120. ואנחנו אוהבים ומתגעגעים מאוד. אז קבל את הברכה.
Papa. Good.